אנחנו מגיעים ל1,000 לייקים, אני מגדיר לכם את הלגרנד הזה, אוקיי? אז אני אשמח מאוד שתשימו לייק וסאב, אני באמת אשמח. תודה, ביי. רושמים שהוא טוב, אז תרשמו בתגובות. זה רגע ההתחלה. לסוק, אתם רואים? אם אנחנו מגיעים ל1,000 לייקים, אני מגדיר לכם את הלגרנד הזה, אוקיי? אז אני אשמח מאוד שתשימו לייק וסאב, אני באמת אשמח. תודה, ביי. רושמים שהוא טוב, אז תרשמו בתגובות. זה רגע ההתחלה. לסוק, אתם רואים? אם אנחנו מגיעים ל1,000 לייקים, אני מגדיר לכם את הלגרנד הזה, אוקיי? אז אני אשמח מאוד שתשימו לייק וסאב, אני באמת אשמח. תודה, ביי. רושמים שהוא טוב, אז תרשמו בתגובות. זה רגע ההתחלה. לסוק, אתם רואים? אם אנחנו מגיעים ל1,000 לייקים, אני מגדיר לכם את הלגרנד הזה, אוקיי? אז אני אשמח מאוד שתשימו לייק וסאב.